אולפני לירון, אולפן הקלטות מקצועי ברמת גן. רוצים לתת שיר במתנה? רוצים להגשים חלום ולהקליט שיר? נשמח לראותכם באולפני לירון. התקשרו עכשיו והזמינו מקום עוד היום. אם זאת מלחמה, אני לא נבהל, אני כבר לא אומר חבל על הזמן הממוזבז שלא הצלחתי להחזיר. כבר נגעתי, השתגעתי ושילמתי את המחיר. אם זאת מלחמה, אני לא נרגע, יש בי איזה דחף משוגע להיות פתאום שפוי ולא לסמוך על המזל ולאהוב אותך יותר, אם יש דבר כזה בכלל. אם זאת מלחמה, תהי בצד שלי, את יודעת אני מת, מת מפחד מעצמי. יותר אני לא מוותר, יותר אני לא בורח. אם זאת מלחמה, אז רק איתך אני עוד, אני עוד אנצח. לא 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 לא. אם זאת מלחמה, אני לא נזהר, כל מה שהתחיל עכשיו נגמר. אורות דולקים וזיקוקים שהיו סביבי בחדר, מה נשאר פה? רק אני, רק אני, וזה בסדר. אם זאת מלחמה, תהי בצד שלי, את יודעת אני מת, מת מפחד מעצמי. יותר אני לא מוותר, יותר אני לא בורח. אם זאת מלחמה, אז רק איתך.